עכשיו, רגשות אשם כלפי חבר. מה השאלה, תסביר? גם נגיד את הצורה שזה מופיע או... לא, תסביר רק את השאלה. השאלה היא ש... בוא נראה, מה זה רגשות אשם באופן כללי? תראה, אתה שאלת אותי שאלה. רגשות אשם כלפי חבר, מה זה אומר, מאיפה זה נובע, כל הסיפור, נכון? כן. בוא נפרק אחד אחד. מה זה רגשות אשם, מה זה חבר, מה זה חבר? מה נתחיל? מה זה חבר? מה זה חבר? מישהו שאתה מחובר אליו. כן, קשור. מה זה מחובר אליו? הוא עושה אותו, אתה עושה אותו. לא, זה איך הוא אומר, למה הוא אתה מחובר אליו? אבל מה זה מחובר ברמה הרגשית? כן. שאתה רוצה שיהיה לך טוב, שאתה חושב שהוא רוצה שיהיה לך טוב וכו' וכו'. כן. עכשיו, מה זה רגשות אשם? בוא נבין, מה זה רגשות אשם? המילה רגשות אשם, איך מבינים מה זה רגשות אשם? מפרקים את זה לשתי חלקים, מה זה רגשות ומה זה אשם? מה זה רגשות? אז זה רגש כלשהו, תחושה. מה זה תחושה? רגש. לכן הפעם אנחנו בלופ. ואשם, מה זה אשם? משהו רע. אתה אשם במשהו, זאת אומרת שקרה משהו רע, ואתה הסיבה שלו, זה נקרא אשם. זאת אומרת, יש משהו שקרה, יש מסובב לכך שהדבר הזה קרה, ובהנחה שמה שקרה הוא רע, אז האשם בדבר הוא המסובב של הדבר. זאת אומרת, רגשות אשם פירושו להרגיש שאתה גרמת לדבר רע. רגשות אשם כלפי חבר זה בעצם להרגיש שאתה עשית דבר רע לחבר. זה נקרא רגשות אשם כלפי חבר. עכשיו, אם לא הייתה לך שיפוטיות של טוב ורע, או אם לא היה לך רגשות, או אם הוא לא היה חבר שלך, אז לא נכון לגשות אשם כלפי חבר. אתה מבין? לא, השאלה שלי... מה השאלה? ממה זה נובח? מאיפה זה בא לי שאני מרגיש שרגשות אשמה כלפי? כלפי עצמך להרגיש שרגשות אשמה זה הגיוני לך? אם עכשיו אתה הולך, אתה עכשיו עושה איזה פעולה, ואתה כן. עושה לעצמך תאונה. אתה אומר, אחרי זה השם הייתי, למה לא הסתכלתי? אתה, להגיש רגשות אשמה כלפי עצמך, אז אתה מבין איך זה עובד? בוא תתחיל מהבסיס, רגשות אשמה כלפי עצמך, איך זה עובד? אני חושב שנראה לי, יכול להיות כל מיני דבר, כל מיני... חשבתי שזה יכול לנבוע מכל מיני. יכול להיות נגיד שחסר לי את הדבר בגלל זה. למה נגיד אם עשיתי משהו שלילי, אני מרגיש הרגשות אשם נגיד. לא יכול להיות הסיבה. יכול להיות הסיבה כי חסר, נגיד הפסלתי משהו. מה זה אשמה? אשמה פירושו שכרגע יש משהו שאתה לא רוצה אותו, ואתה חושב שאתה, ואתה מאשים את הסיבה שלו. ואם אתה הסיבה שלו, אז אתה מאשים את עצמך. אתה בעצם שונא את המסובב שגרם לכך שכרגע אתה מרגיש רע. נכון. זה הכל. לא, אבל למה אני שונא את זה? מה הסיבה? כי אתה שונא את מה שכרגע קורה לך. אתה כרגע קורה לך משהו, ואתה לא רוצה אותו. ואתה רוצה להאשים מישהו בזה. אתה אומר, מה הסיבה שזה קרה? X. אז את הכעס שלך על מה שקורה, אתה מוציא אותו על מה שגרם לזה לקרות. זאת אומרת, אתה גרמת לזה לקרות. מי פגעת בחבר, ורע לך מכך שרע לחבר, כי הוא חבר, אז אתה מאשים את עצמך על זה שפגעת בו. אתה כאילו, ואתה אומר, אני הייתי הסיבה לכך שרע לו, אז אתה מאשים את עצמך. ואיך אני יכול לנטרל את האשמה הזאת? אז תשאל באופן כללי, איך מנטרלים רגשות אשם? כן. תשובה, על זה שרואים שבאופן יחסי זה נכון, אבל באופן מוחלט אין טוב ורע וזהו. או לזה שתאשים מישהו אחר. אבל זה לא יעבוד לך, אז תלך למוחלט. במוחלט אין הבדל בין מה להיות רגשות אשמה. הכל מתחיל בזה שכרגע אתה חושב שזה יותר רע מטוב המצב הנוכחי. אם תצליח להבין למה כרגע המצב הוא גם טוב או רק טוב, אז יהיה לך פחות רגשות אשמה לגבי מה שעשית. מה זה כרגע? כרגע. רגשות אשמה נובעים מכך שאתה כרגע רואה משהו שאתה חושב שהוא לא טוב, ואז אתה מחפש מה הסיבה שלו ואתה מאשים אותה. אבל אם מה שקורה כרגע, היית חושב שזה טוב, תגיד שעשית תאונה. ואתה מאשים את עצמך, למה לא הסתכלתי? אבל אם אתה תבין למה זה טוב שעכשיו, למה זה טוב שאתה עכשיו נכה, אז את מה אתה מאשים? אתה צריך להגיד תודה בכלל.
טוב מאוד שלא הסתכלתי, בזכות עשיתי תאונה. הכל תלוי מה כרגע, אם כרגע אתה לא רוצה את הדבר, אז אתה אשים את הסיבה שלו. השנאה שלו מתפשטת עד הסיבה שלה, של הדבר. ואם אתה כן רוצה את הדבר, אז האהבה שלך כלפי הדבר תתפשט כלפי המסובב של הדבר. לא, אמרו שלא עשית את זה באופן מכוון. לא משנה, אז מה? נכון, אף על פי כן, אבל אתה עדיין הסיבה. אם זה באופן מכוון, אני חושב שאתה שואל יותר גדולים. נכון. לא, אבל באמת אני צריך להגיע לרמה כזאת שגם הייתי עושה את זה באוזנתי, מכוון. אם אתה רוצה שלא ירגשות השם, אתה צריך להבין למה זה כל כך טוב מה שיש עכשיו, עד כדי כך שחבל שלא עשיתי את זה קודם. זה גם במצב שהייתי עושה את זה? באמת הייתי עושה את זה? נגיד בלוגמה של התאונה. תשובה, כן, אבל יש גם הפך, לכן גם הייתי עושה את זה. אבל אם זה כבר קרה, אז יש הפך שזה טוב שזה קרה. ובאופן מוחלט, ואם אתה אומר, כן, אבל המצפון שלי לא נותן לי, אבל יש זה גם רע, אבל זה גם רע, זה גם רע. אוקיי, לך למוחלט, במוחלט אין טוב ורע, ואז נגמר השאלה. כאילו ביחסי אתה אומר שזה גם טוב. ביחסי, תחפש שזה גם טוב, במוחלט.